לא יודע אם תיכנס, אם תספיק להיכנס לפרימיירה, כי נראה לי שיש לך כמות סלפי מטורפת. אין בעיה, בכיף, באנו לעבוד. הסלפי הוא אחרון הדאגות של עוז זהבי. עם כל ההדלפות שנעשו לאחרונה, אין ספק שהיה חשש שגם העונה החדשה של זגור אימפריה תגיע לרשת עוד לפני שתתחיל על המסך. זה בספק. אבל למזלו של היוצר ולצערם של המעריצים, העונה השנייה תתחיל רק בשבוע הבא, אלא אם כן הודלפתם לפרמיירה. לירן, עוד משם. לנינט יש סיבות טובות יותר להתרגש מאשר לירן חולצה אפורה שתופס לה את הפריים. את בייבי אמיליה ישירה בבית עם אבא יוסי כדי להתאחד עם המשפחה השנייה שלה, משפחת זגורי. זה נראה כאילו ממש התגעגעתם אחד לשנייה. כמובן, כמובן. עוז זהבי רצה להשאיר את המשפחה בבית, אבל מה לעשות, משפחה לא בוחרים, לא מצד זהבי ולא מצד זגורי. מי הגעת לכאן היום? לבד. ההורים שלי איפשהו מסתובבים כאן. אתה עם אלה שמזמינים את ההורים, בדרך כלל אתה יודע... האמת שהיה פרמיירה של שיער, וההורים שלי באו, ותמיד שיש משפחה זה, אתה יודע, אתה דואג להם, הם בסדר, הם יושבים וזה, אז לא הזמנתי אותם הפעם, אבל הם פגשו את מאור, מאור הזמין אותם. אם לא היו פוגשים בו, אין מצב שהם היו כאן הערב. נכון, זגורי הזמין אותם. חן אמסלם הגיע דווקא עם האימא של החבר וכותב הסדרה, ביחד הן כבר מתכננות על סמלת קלה. כל זה בלי שמאור עוד הציע, כן? זאת יפה זגורי, אימא של מאור זגורי, יפה תורג'מן, סליחה. יפה תורג'מן, יפה תורג'מן. נכנסה לזה. המתך לעתיד. בעזרת השם, בעזרת השם. אחלה מקום לשלוף את הבת, לא? אני מאוד הייתי שמחה. מאוד הייתי שמחה. אבל זה אי אפשר לקבוע היום. היא כבר עשתה לי בושות? היא התחילה, היא אמרה שהייתה שמחה אם היית קורע ברך היום. כן. בושה, לא. היא יכולה להמשיך להיות שמחה ולחכות. גם אנחנו נצטרך לחכות לפחות עד ספיישל זגורי שלנו שישודר כאן ביום חמישי. אולי עד אז גם יודלפו כמה קטעים שיעלו לנו עוד יותר את החשק, אז תנסו להחזיק מעמד. קילמי! קילמי! תני לי נשיקה.